לב של ילד, ריקוד שורות. חלק ראשון. ימין, שמאל, 1, 2, 3. שמאל, ימין, 1, 2, 3. שני צעדים, חצי סיבוב שמאלה. שני צעדים, חצי סיבוב שמאלה. בואו נעשה שוב. ימין, שמאל, 1, 2, 3. שמאל, ימין, 1, 2, 3. שני צעדים, חצי סיבוב שמאלה. שני צעדים, חצי סיבוב שמאלה. חלק ב', הולכים לצד ימין. 1, 2, 3, 4. יד, יד, 3, 4. פתח עם הידיים, 3, 4. למצלמה, וסיבוב לצד שני. 1, 2, 3, 4. יד, יד, 3, 4. מקור המוזיקה, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3, ופתיחת ידיים, וזה כל הריקוד. לב של ילד לב קטן והלב פועם בתום והלב שואל לאן והלב אולי זעיר אך בפנים עולם מלא אהבה שמחה ושיר לב שאגדותיו עולה לב של ילד לב של בן או בת שמבקש מעט תנו ללב תקווה אהבה לב של ילד הם מאוד עדים לא תמיד מבין ומבקש תקווה לב של חלומות מייחל ומתפלל לב של ילד רך ותם שעדיין עוד שואל והילד עוד קטן